פיוטי הקדמה למצווה או לאירוע הם שכיחים מאוד מאוד בין בתרבות בני אשכנז, בין בתרבות בני ספרד. ניקח לדוגמה את הפיוט שאומרים בני ספרד לפני תקיעת שופר, עד שערי רצון להיפתח, או קד הנעקד והנזבח, או לפני תפילת נעילה, אל נורא עלילה, אמצה לנו מחילה בשעת הנעילה. וכן כמובן הרבה מאוד פיוטים שהם פיוטים נמצאים בעולם אשכנז, שהם בעצם, אנחנו הרבה פעמים לא שמים לב, אבל הם פתיחתא למצווה. מאוחר יותר נניח החסידות לא עשתה את זה בפיוט, אלא עשתה את זה באמירת לשם ייחוד, כלומר בהתכוננות לקראת דבר מה, אבל האמת היא שיש עוד צורות. למשל, זו משמעותה של תפילת ברוך שאמר, שאנחנו אומרים כל בוקר. מה אנחנו אומרים בברוך שאמר? אומרים איזשהו שבח, ואז ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, האל, האב, הרחמן, מולל בפי עמו וכולי, ובשירי דוד עבדך נעלה לך השם אלוקינו, בשבחות ובזמרות נגדלך ונשבחך ונפארך ונזכיר שמך ולמליכך מלכנו אלוהינו. כלומר, גם ברוך שאמר הוא פתיחתא, כן, הוא פתיחה לאמירת פסוקי דזמרה, שבברוך שאמר אני מסביר, אני מבאר מה אני מתעתד לעשות עכשיו, או אפילו מבקש רשות, ריבונו של עולם, תתיר לי לומר את שירי דוד עבדך, להלל אותך או לשבח אותך או לפאר אותך וכדומה. גם הפיוט שנוהגים להגיד בני אשכנז, מי שנשאר, מי שער, מי ששורד אחרי מגילת רות במקומות שקוראים, ואחרי זה את כל הלילה ולא נרדם, הפיוט הזה של הקדמות מילים הוא בעצם פיוט לפתיחת קריאת התורה על מתן תורה. ואיך אני יודע את זה? פשוט אני קורא את השורה האחרונה. תקפצו ממש לסוף השורה, לסוף הדברים. ואז הוא מרומם, כן? כלומר, הפיוט הזה, אני אקרא את זה בעברית. מרומם הוא אלוקים בראשונה ובאחרונה, חפץ ורצה בנו, ומסר לנו התורה. ועכשיו מתחילים לקרוא את מסירת התורה, כן? כלומר, זה בעצם המשמעות של הפיוט הקדמות. הוא לא סתם נאמר בשבועות על ההקשר, אלא הוא בהחלט איזשהו הכרעה שלא סתם נתחיל בשבועות לקרוא בתורה, אלא אנחנו נתחיל לקרוא את התורה, אלא אנחנו קודם כל נפייט, קודם כל נסביר לעצמנו, נסביר לציבור, נסביר מה אנחנו הולכים לעשות כעת, כמו שגם פה בישיבה, הרבה פעמים לפני שאנחנו מתחילים קבלת שבת, מתחילים עם איזשהו ניגון, עם משהו של התכוננות נפשית, לפני אמירת ההלל, משהו של ניגון של התכוננות נפשית וכדומה. כל הדברים האלה הם בהחלט חלק ממסורת שקצת הלכה לאיבוד. בילדותי עוד בבתי כנסת אשכנזים היו אומרים יויצרס, מי שיודע מה זה, יוצרות, בשבתות מיוחדות, זה מה שנקרא לבלבל את היוצרות. לבלבל את היוצרות זה להגיד ביוצר לשבת זכור במקום יוצר לשבת פרה, וזה זה ארוך, וזה מלא, וזה גם בשפה שאנחנו לא מבינים. ובעידן המתקתק שאנחנו חיים בתוכו, זה לא, אין זמן לשהות הזאת ולפיוט הזה, ולכן עד עד זה נעלם. אבל מבחינת היצירתיות, אבל עוד יותר, מבחינת ההתכוננות הנפשית, ההכנה, להגיע למקום, לא בום, אתה נוחת על משהו, אלא מתוך הדברים שאתה עושה, זה דבר מאוד משמעותי. אנחנו באמת מנסים להנכיח את זה, גם בישיבה, אתה לא קופץ ישר למשהו, יש איזושהי הקדמה, יש איזושהי כניסה, תהיה פה, תהיה במקום, תשהה. הגמרא אומרת למשל לגבי תפילה, זה נפסק בשולחן ערוך, לעולם יקדס אדם לבית הכנסת שיעור שני פתחים, כן? כלומר, שלא ברום, נכנס לתפילה ומיד מתפלל, אלא איזושהי פסיעה פנימה, איזושהי נוכחות במקום. עכשיו, כמובן שברגע שאתה קורא פיוט, אז אתה עוד לפני או אחרי או באיזשהו שלב, מעבר לעניין האסתטי והעניין הנפשי, גם מתבונן עליו מבחוץ ושואל את עצמך מה יש בו ומה אין בו בפיוט, ולמה הפייטן הזה בחר את מה שהוא בחר, או לא יודע למה, אלא מה בא לידי ביטוי בבחירה של הפייטן הזה על מה לדבר,
ועל מה לא לדבר. אז אם כן, נשים לב בעצם שהפיוט הזה בגדול נחלק לשני חלקים. החלק הראשון הוא השבח העצום של הקדוש ברוך הוא. למעשה זה לקוח כמעט מכל תבנית, גם של שירה מקראית. השיר על השם כי גאו גאה סוס ורחבו רמה וים. שימו מלאכים, האזינו רוזנים, אנוכי להשם, אנוכי השיר השם בצאתך משעיר, בצאתך משדה אדום. פרקים של, איך אנחנו פותחים את ההלל. הללויה, הללו עבדי השם, הללו את שם השם. יהי שם השם מבורך מעתה ועד עולם. ממזרח שמש עד מבואו, מעולל שם השם. וזוהי תבנית, קודם כל, אנחנו מכניסים את עצמנו ככה וכמובן תפילת 18, שכחתי את העיקר. כן, גם הפתיחה לתפילה. אלוהינו ולאבותינו, לאברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, האל הגדול, הגיבור והנורא. א', בוא נצייר את המציאות. אנחנו פה, קדוש ברוך הוא, עם כל גדלותו ועוצמתו, ועל זה מדובר ביחס לכל החלק הראשון של הפיוט, כאשר הפייטן מדגיש את הבעיה שהרבה מאוד פייטנים הדגישו, מצד אחד הרצון לכתוב על הקדוש ברוך הוא ולומר על הקדוש ברוך הוא את הכל, מצד שני, כל אמירה על הקדוש ברוך הוא היא צמצום. כי בעצם העובדה שאני אמרתי, אני... בעצם, אמרתי את א', אז לא אמרתי את ב', ג', ד'. אני אדגים את זה שוב, דווקא כל הדוגמאות שאני אתן, הם ממקורות מאוד מוכרים, שאנחנו באים לפיית על הקדוש ברוך הוא, אנחנו בבעיה. למשל, אספרה כבודך ולא ראיתיך. אדמך חנך ולא ידעתיך. אז איך אני יכול לדבר על הקדוש ברוך הוא? כותב הפייטן בתחילת שיר הכבוד. אין, זו רק דוגמה אחת. גם פה, אומר הפייטן, תסתכלו באות ג' בהתחלה, גבורן אלמין, אחד, גבורת עולמים לו ולא היה מספיק לפרש, אילו היו הרקיעים גביל וכל החורשות קנים, אילו היו הדיו היו ימים וכל המים הנקבים, ודרי הארץ סופרים וראשי הרשויות, וכולי וכולי וכולי, אילו היה את כל הדברים האלה, בכל מקרה אנחנו לא היינו מסוגלים לכונן את האמירה הזאת, ואני מזכיר לכם שאנחנו אומרים גם את הפתיחה הזאת להשתבח בכל שבת ושבת, אילו פינו מלא שירה קיים, ולשננו רינה כהמון גלה, וספתותינו שבח כמחבי רקיע, ועינינו מירות כשמש וכירח, וידינו פרוסות כנשרי שמיים, ורגלינו קלות כיילות, אין, אנחנו מספיקים. זה כמובן חלק מהעניין, ואז המשורר הוא גם מצד אחד מעלה את הבעיה, אבל גם מצד שני לא מתמכר לה, ולא אומר, כיוון שאני לא ידעתיך, כיוון שאני אילופינו, אז אין טעם, כאילו, משהו בינארי, או הכל או לא כלום, לא. אני מדגיש את העובדה שאינני מסוגל לשבח ולומר את כל משמעותו של הקדוש ברוך הוא, לא זו בלבד, אני מכיר בעובדה שאין לי את הכלים, כי אני גם לא יודע הכל, לא רק שאני לא מסוגל להגיד, אלא... אני לא יודע הכל, ואף על פי כן, מה שאני יכול לעשות, אני עושה בתוך הדבר, ובתוך המסגרת שבתוכה אני פועל, ועל זה שבעים, כלומר, רשימה ארוכה ארוכה מאוד, של שבחו של הקדוש ברוך הוא, ושל הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל למה? לפיוט הזה יש רקע היסטורי. שמתי לב, גם ציטטתי מי כתב אותו, מתי הוא נכתב. הוא נכתב ממש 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 בתחילת המאה ה-12. אנחנו נמצאים בתחילת האימות, או בהמשך האימות, יהדות, נצרות, מסעי, הצלב. כלומר, לפיוט הזה יש רקע היסטורי. ואיפה הרקע ההיסטורי הזה טמון בתוך הפיוט? תעברו לעמוד השני של הפיוט, כלומר, לעמוד השלישי בקובץ שלפניכם, ותראו איזה מעבר אנחנו עוברים באות שין. ובאות שין אנחנו עוברים את המעבר, שבח ריבון על מה? אני אקרא את זה בעברית. את שבח ריבון העולם, אמירה שכמותה, יפה לי להביאו בפני המלכויות.
כן, כלומר, זה לא רק שיר שבח על מתן תורה, זה לא רק שיר התקשרות לריבונו של עולם, אלא אני את כל העמדה הדתית, הרוחנית, הפנימית, ההתמסרותית שלי לריבונו של עולם, הולך עכשיו להציע בפני המלכויות. למה צריך להציע את זה בפני המלכויות? מסביר לנו הפייטן. באים ומתכנסים כמראה הגלים, תמהים ושואלים עליו בדבר האותות. כלומר, אומות העולם יש, מתכנסים, שואלים על עצם מי זה, מי השם אשר אשמע בקולו, לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח, כן? מניין הוא ומי הוא האובך יפה התואר, שבגללו תמת במעון העריות, כן? כלומר, שאת חיה בתוך מעון העריות, ואיך זה שאת, יהודים, תגידו, אתם נפלתם על הראש? תסתכלו על המוסלמים והצלחתם, תסתכלו על הנוצרים והצלחתם, תסתכלו על עליבותכם, ומה אתם ממשיכים להיות דבקים באותו ריבונו של עולם. לכן, אומר הפייטן, אני צריך לפייט, אני צריך, אנחנו האומה שמתייצבת בפני השאלה הזאת, ועומדת עכשיו בפיתוי, וזה אולי המשפט ההיסטורי החשוב ביותר ב... עמודה שמאלית יקרה ויאה, כן, למעלה משמאל, נכבדה ונאה את, אם תערבי לשלטונות, רצונך נעשה לך בכל המקומות. כלומר, מול מה הפייטן מדבר? הפייטן מדבר מול פיתוי, בקשה, הצעה להמרת דת, לביטול היהדות, לזה, כלומר, יש לפיוט הזה רקע היסטורי מאוד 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 מובהק. שבו הפייטן עומד, מתאר את מצד אחד אמונתנו בריבונו שלם, מי הוא אלוקינו וכל מה שאמרנו בחלק הראשון של הדברים, אבל מצד שני אנחנו נמצאים בלחץ היסטורי מתמיד של בקשה, הצעה, עוד פעם נקרא אותה, כן, עכשיו אולי בארמית, בחוכמתה מטיבה, סליחה, יקרה ויעת, אם תערבי למרוונתה, ראותך, כלומר רצונך, נעבד לך בכל התרבטה. כן, כלומר, קדימה, כדאי לכם. ומכאן הפייטן בעצם עובר, מה התשובה שלנו? מה התשובה שלנו? בחוכמתה מטיבה להון, קצת להודעתות, להודעותה, כן? כלומר, היא בחוכמה משיבה להן, הקץ להודיע, אני לא בטוח שזה קצת מלשון קץ, יכול להיות שזה קצת מלשון קצת, ידעתם, מכירים אותו הכר. זאת אומרת, חברים, כל מה שאתם יכולים להציע לנו, כן, רבותכן מחשיבה, קבל היא שבחת, כן, כלומר, מה זה בכלל מה שאתם יכולים להציע לנו מול שבחו של ריבונו של עולם שלנו, וגם השבח הגדול הזה שהוא יעשה לי בזמן הישועה, כלומר, הפייטן מכיר בכך. שמבחינה היסטורית, בעת פיוט הפיוט הזה, אנחנו במצב עלוב מאוד. אבל הוא אומר, הישועה תבוא, הציפייה תבוא, השיבה תבוא. ועכשיו הוא מדבר על מה יקרה בזמן הגאולה העצומה לאורך כל הדרך, אתם יכולים לעקוב אחרי השיר, כמעט עד סוף הפיוט, כן? כמה יהיה נפלא בזמן הגאולה, ועכשיו אני, בינתיים, כן, אותו ריבונו של עולם, העדות, זה ממש השורה האחרונה, העדות היא, כמו שאמרתי מקודם, עצם מסירת התורה. כלומר, אם אני מנסה לארגן טיפה את הפיוט הזה, ואז לשאול, איפה אנחנו? אז הפיוט הזה מתחיל, כמו כל הפיוטים, בגדולתו של ריבונו של עולם, הפיוט והמצוות ועניינים שלא על הכל הספקנו לדבר, מתאר את הלשון המפתה, המושכת, המציאה לעם ישראל, תעזבו את זה, ושואלת, אנה הלך דודך, כן? או מה דודך מדוד היפה בנשים? למה אתם ממשיכים? ואנחנו יכולים להציע לכם, אומרות אומות העולם, הרבה יותר מאשר המקום שאתם נמצאים. וכאן עומדת לפייטן, עומד לפייטן החוסן האמוני הדבקותי שהוא מבקש לבטא, והוא אומר,
כל מה שיתנו לנו, כל מה שיבטיחו לנו, כל מה שימשכו אותנו, כל מה ש... כל ההצעות שנמצאות מסביב, הן לא מתקרבות למה שמצפה לנו, אם נמשיך להיות דבקים, אם נמשיך להיות קשורים, ונצפה לישועה, כי בישועה, או-הו, ועכשיו יש בתים שלמים, כן, כלומר שורות שלמות, על מה יהיה בזמן הישועה, ועם שור הבר, ולוויתן, ויין, וסעודה לצדיקים, ונערות ואפרסמות, וכדומה. ובדיוק, הפייטן עכשיו לסיום מברך אותנו הציבור, את הציבור שלו. זכאים, זה שלושת ה... זאת אומרת, שלושת הבתים, איך לקרוא זה האחרונים. תקראו איתי ביחד, זכאים כשמעתון, כלומר, אתם הזכאים. כמו ששמעתם, שבח דה שירתה, אני מברך אתכם, כביעין כן תאבון באנו חבורתה, כלומר תזכו להיות בחבורה הזאת, ותזכו ותתבו באלה דרתה, כלומר שאתם תשבו בשורות העליונות, הרי תציתון למילוי דנפקין בהדרתה, כי אתם תקשיבו ותצייתו לדברי ריבונו של עולם הנשמעים בהדר, כי ריבונו של עולם שלנו הוא זה והוא זה שנתן לנו את התורה, שאותה אנחנו עכשיו הולכים לקרוא. עכשיו, במבט ראשון, יכול להיות שהשיעור הזה עשה נזק. למה? כי זה לא הפיוט שלנו. זה לא הפיוט שלנו, זה פיוט של מגנצה או איפה ש... גורמייזה במאה ה-12. ואז ממילא זה אפשר לשאול, זה לא הפיוט הזה, אני רוצה להגיד פיוט אחר. אבל האמת היא שהפיוט הזה לא רק שהוא לא גרם לנו נזק, אלא שהוא באמת פתיחה מאוד ככה מרוממת לקריאת מתן תורה. ומדוע? בשל העובדה שאנחנו צריכים לומר אותו או לפיית אותו בהסתכלות על היסטורית. ובהסתכלות על היסטורית שבחו של הקדוש ברוך הוא כמובן רלוונטי מאוד. ובהסתכלות על היסטורית, פיתוי לעזוב את אמונת ישראל קיים תמיד. זה יכול להיות פיתוי על ידי לחץ בגורמייזה, זה יכול להיות פיתוי על ידי העולם החדש בארצות הברית, של ראשית המאה, סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, זה יכול להיות פיתוי של פוסט-מודרניזם, שמה אתם לאומיים ודבקים וכדומה, כלומר, זה יכול להיות פיתוי של דרווניזם, לפני כמה מאות שנים, זה יכול להיות פיתוי של... אלף דברים אחרים שקוראים לנו, ולכן מבחינה זו, הפיוט הזה הוא בהחלט כן פיוט שמעמיד אותנו, ויש לו השלכות היום. מה, העולם מבחוץ לא מפתה? ואין לו משהו שמושך אותנו החוצה מהברית שלנו, מהאמונה שלנו, מהדבקות שלנו? והוא לא מבטיח שאם אתם תעזבו את העולם המצומצם שלכם, אז... תהיו אוניברסליים, תהיו כלליים, לא תהיו קטנים, לא תהיו חשוכים, לא תהיו... כלומר, מבחינה זו, אמיתית, יש תמיד שאלה, אולי היום השאלה היא עוד יותר קשה, כי במאה ה-12 זה היה מלחמת דתות. אנחנו היום נמצאים בסוג מסוים של צורך לפיית על מלחמה על האם בכלל דתות. ועם טענות לא פשוטות כלפי, לא אם זאת הדת הנכונה או זאת הדת הנכונה. אלא על טענות של שוויון וחירות וערכים שונים, שאומות העולם מתייצבות לנגד עינינו ואומרות לנו, אתם תבואו אלינו. ואנחנו לפני קריאת התורה אומרים לאומות העולם, אתם יכולים לתת לנו דברים טובים. שמתם לב שהפייטן לא אומר שמה שאתם אומרים לא שווה כלום. אבל כשאנחנו בוחנים מול כל האלטרנטיבות, מה... נמצא בתוכנו, מה טמון בתוכנו, מה צפון לנו, מה עם האפשרויות, לאן אנחנו רוצים ללכת, ובעיקר הדורות שלנו שרואים שרק מסתכלים מהחלון ורואים שמה שאנשי מגנצה או וורמייזה לא יכלו לראות, אנחנו זכינו ממש לראות את תחילת התממשות ההופעה הגדולה הזאת וההסתכלות הגדולה הזאת, אז... אנחנו חייבים לתת את אותן תשובות לעצמנו ולאומות העולם ולומר, חברים, יש דברים נכונים מסביב וגם אולי נלמד אותם. אנחנו עכשיו עוסקים במסכת עבודה זרה בישיבה בזמן קיץ ואנחנו בהחלט עוסקים בשאלה גם מה אנחנו דוחים ומפרידים
תודה רבה, לא רוצים קשר, ומה אנחנו מקבלים ומאמצים ומנהלים, וחוכמה בגויים תאמן, אנחנו לא כופרים בזה. אבל מול זה, מה שיכולה התורה, האמונה, הישראליות המיוחדת, כל הציפיות שלנו וכל האופק שלנו וכל החזון שלנו וכל ההקשרים האלה, זה הפיוט שלנו. והפיוט הזה מבחינה ממשיך את אותו עיקרון ומסיים, חברים, אם אתם תהיו שותפים במסע הגדול הזה, אם אתם תהיו נאמנים, אם אתם תשמעו את השבח הגדול בשירה הזאת, הן לריבונו של עולם, והן למה שצפון לנו, והן לתורה ולמצוות ולאמונה ולזהות, אז אתם זכאים, כן, תהיו חלק מחבורה, והחבורה הזאת תשב ותזכה לשבת בשורות העליונות, ואל תשכחו לרגע אחד את הזכות הגדולה, לברך עוד פעם ועוד פעם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, כלומר לזכות לאינטימיות ולהתקשרות המיוחדת שבין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, ועכשיו אפשר להתחיל לקרוא את קריאת התורה. אני מקווה שאנחנו השנה א' במובן המצומצם, אפשר גם לקחת את הדפים האלה ולומר הקדמות פעם שמבינים מה שאומרים. ולא רק מבינים מילולית, כי ברוך השם יש הרבה תרגומים, אבל אני חושב שהצלחנו להסביר את התנועה, את כל מה שנמצא בפיוט, במובן היותר רחב והיותר ארוך שלו, כן? כלומר של כל מה שמופיע בו. אבל מעבר להבנת הפיוט, שכשאנחנו נתייצב ונקרא את פרשת מתן תורה בשבועות, התכוננו לקריאה הזאת. הבנו שהיא בעצם גם, לפי הפייטן הזה, יש בה שפע עצום והיא גם עומדת בעימות והיא גם צריכה להביט למציאות הסובבת אותנו ושהמבקשת למשוך אותנו החוצה ולהכיר בכך ולכרות את הברית מחדש עם התורה והאמונה והדבקות, ואז אנחנו יכולים לעמוד ולקרוא מחדש את פרשת מתן תורה ואת ההתמסרות המיוחדת שיש לנו לתוך התורה עצמה. שיהיה לכולנו חג שמח וערנות לפני קריאת התורה.